בידי הפאקר על קורדור. לגיטימי או לא? מה ענינו? ענינו שזה לא לגיטימי, אין דבר כזה שהוא רוצה לחשוב. הוא כבר הפסיד. אז מה יש לו לחשוב? אוקיי? עכשיו אנחנו צריכים לברר. אחד, האם באמת... האם באמת הוא רוצה את זה שהוא בר פוזר את המוח? הוא רוצה את זה שהוא סתם בא. שעמם לו, אולי יש מלא כאלה, הולכים לקניון, רואים מבצע, נכנסים, לא קונים כלום. מכירים אנשים כאלה? דבר שני, שאלה טובה, פאדי. דבר שני, האם יש לו גם בכלל את היכולת לשלם על השירות? יכול להיות שאין לו היכולת לשלם פעם. אתה יודע, הבן אדם פה לוקח פר שעה, $400. אוקיי? סתם זרקתי בכלל. אין לו. אולי זה הבעיה. הדבר השלישי, האם בכלל הוא רוצה אותי? הוא רוצה ללכת אליי? וכל המטרה זה שאתה צריך לעשות הכל כדי שהוא יוצא אותך. הוא רוצה, נכון? כמו שאמרנו קודם, האם הוא רוצה ללכת לפריד או לעומר? אז לבוא ולמה ללכת לעומר ולא לפריד? כי לפריד יש אנשים במס הכנסה. מעולה, מעולה. אז אני שואל אותו, שאלה ראשונה. הייתי את פעילה דטקציה? הייתי את פעילה דטקציה? הייתי את פעילה? בדקיה, אתה באמת רוצה את היחתה? על פעלה, בדקיה. לא, אתם כבר מלבדתם, מה שאתה עושה או יחתה? אותו דבר, זה שירות, זה מוצר, זה מידע. הכל אותו דבר. אוקיי? על פעלה, בדקיה. אתה רוצה את זה, אתה רוצה שנתקדם עם זה? אתה רוצה לסגור עסקה? זו השאלה הכי מהותית. האם אני רוצה לסגור עסקה? אני שואל אותו, האם הוא רוצה את זה? אז למה אנחנו יושבים פה? יש מלא אנשים שבאים לבלבל לכם את המוח. מלא אנשים, אתה אומר להם, מי שיבוא יקבל את תעודת הזהות הכפולה של ישראל ויכול לעבוד פה וזה. מי לא יבוא? מלא על הגדרות, כל יום. אוקיי? אז אני שואל, האם אתה באמת רוצה את זה? אל תפריע להם בדקייה. מעולה, ענה לי. בידו. שאלה שנייה, שהיא בתוך השאלה הראשונה. האישי, זה עדיין בשאלה הראשונה, זה בית. האישי, בעתיק אלחל, האישי, האם אותו דבר, אותו מוצר, אותו שירות, אותו מידע. בעתיק, אעתה יועתי, אעתה בעתיק, נותן, נכון, אלחל. מה זה חל? את הפתרון. את הפתרון, לא חל עם א', שזה כפחלק עם א', חל. חל, חילה משד למעלה. هل ايش بعتيك الحل؟ ايوه ولا رجع يختا ثلاث كومات ام بريخه من قديمه ومكبل جامت الكابتن كل صفه ما نوتن هذا بيتمون